חברים, זאת ליר, וראיתי סרטון בטיקטוק, יש לו פח, יש לו מגבון, ויש לו כזה. ואני ראיתי ששמים את המגבון על הרצפה, ואת זה שמים כאן, באמצע של המגבון. ואחרי זה מקפלים את המגבון, קסם זה הופך להיות, אחרי זה נעלם, ככה זה הקסם היה, וככה מקפלים, ושמים את זה בתוך הפח, ככה, וסוגרים את המחזה, ואומרים אברה קדברה, ביסלי ובמבה, שהדרקון הזה ייעלם. בוא נראה אם הוא נעלם. בוא נראה. הקסם עבד! הוא נעלם! רוצים לראות איך אני מחזירה אותו? אברה קדברה, ביסלי ובמבה. מקפלים ככה ושמים בתוך המחזה ואברה קדברה, שהג'לי יתמלא. בוא נראה אם זה חזר. חזר! מה זה? איזה קסם נהדר! אז נתראה מחר בעוד סרטון שלי. ביי ביי! ביי יוש!